רוצה קפה? כן. אספרסו? זורם. זה ניצן שסלר. ניצן בעצם הוא בן 21 מחדרה, חייל שהשתחרר כמה חודשים ממש לפני השביעי באוקטובר, והוא בעצם נהרג בתקרית שאני נפצעתי קשה. אני רוצה שואף לחזור להיות למה שהייתי לפני הפציעה. זה המנטרה שלי, והחלטתי בשלב מאוד מאוד מוקדם להסתכל על הכל בחיוך. גם בסורוקה ששכבתי בטיפול נמרץ, קראו לי החייל שמחייך. הוא לא הסכים איתי. אבל הוא לא נותן לעצמו להתפרק. הוא לא נותן לזה לחדור כאילו שכבות פנימה. אני חושבת שצריך לפתוח את הפצעים. סרן במילואים ניב ניר, בן 36 מגבעת תלה, מפקד בחטיבה 55, נפצע קשה מאוד ברגלו בחאן יונס בחודש דצמבר. צריך עזרה? תודה. 5 ניתוחים הוא כבר עבר מאז, השישי לפניו, וגם תקופת שיקום ארוכה. ניב איבד 2 חברים במהלך השירות הצבאי, בסדיר ובמילואים, וזו גם הפעם השנייה שחייו ניצלים בנס. ניב נשוי לשני, ויש להם 2 ילדים קטנים. בשבעה באוקטובר הם היו בחופשה בים המלח שנקטעה, וכבר למחרת ניב נלחם עם חבריו נגד המחבלים ששרצו בכפר עזה. הפציעה שלו הרה חודשיים אחר כך כשנכנסו לעזה. מה זו הפציעה? נחתך האורך הראשי ואיבדתי המון דם. פה בעצם נכנסו 2 כדורים בירך ימין שריסקו את עצם הירך. הייתי בהכרה מלאה, לא איבדתי הכרה לרגע. פשוט בתנועה אינסטינקטיבית שלחתי את 2 הידיים לאחור, ופשוט משכו אותי אחורה כדי להזיז אותי עם האזור החשוף. אם היינו מחכים עוד 2-3 דקות, לא בטוח שהייתי יושב פה היום. התחושה של הרגע של הפציעה זה הדבר, הכאב הכי, בוא נגיד, הכי נורא שחשתי בחיי. הפעם הראשונה שחייו של ניב ניר ניצלו בנס הייתה במלחמת לבנון השנייה ב-2006 כשהיה חייל צעיר. ועוד נדבר על כך. גם אז, כמו היום, נפלו סביבו חיילים והמוות היה קרוב כחוט השערה. וכאן, מתחת לרפסודה, זה בעצם הפיר מאיפה שהמחבל הגיח, ואני נפצעתי כאן, בחלק העליון, איפה שהחור שאתם רואים. זה בעצם גילינו בדיעבד שזו הייתה מלכודת שתמנו לנו. ממש 2 דקות אחרי שעלינו לקומה השנייה, נורה לנו הצרור בעצם, צרור מאוד ארוך, שאני נפגעתי וניצן נהרג בו. ההפתעה הייתה הפתעה מוחלטת, הזירה היא זירה מורכבת. אי אפשר היה להציל אותו. לצערי לא. איך זה משפיע על הילדים? הם שניהם שאלו שאלות. אם אבא פצוע ואבא לא מרגיש טוב, אז למה הוא שם? למה הוא לא בבית? הוא צריך להיות בבית, אם הוא חולה. לזה לא הייתה לי כל כך תשובה. עברת רגעים קשים. הרבה. עוד לפני שהכיר את שני, התרחשה הטראומה הראשונה.
באוגוסט 2006, כשהיה בן 19, לחם ניב בגזרה המערבית שבדרום לבנון. לצידו לחם חברו סמל עדי כהן, שנהרג בדיוק חודש לפני יום הולדתו ה-19. וכמו בעזה גם כאן, רצה הגורל, והם היו בתוך בית ונפלו למערב. עדי נהרג בהתקפה של 12 טילי RPG, פשוט אחד אחרי השני. היינו צריכים להוביל אותו על אלונקה החוצה, לתוך טנק שחיכה בחוץ, ביחד עם שאר הפצועים מאותה תקרית, ולכולם סיפרו שהוא פצוע קשה. הציר הזה בין עדי לבין ניצן, מה זה השאיר עליך? הפרופורציה. האירוע של עדי הפך אותי מילד לאדם בוגר. מצד שני, עכשיו, באירוע של ניצן, אני מרגיש שזכיתי בחיים, אני צריך ליהנות מכל רגע בעצם. מבחינתי, יקיר התומך שאני נשען עליו, ובלעדיו לא חושב שיכולתי לשבת פה ולחייך. לא חייכת אפילו פעם אחת מאז שנפגשנו. ושוב, אני בוחר לחייך, והרבה בזכות שני. את חוששת? מעתיד? יותר מהרגשי. כאילו, איפה זה יתפוס אותנו? כאילו, תתעורר פה בסטראומה, מתי, איך? זה מרגיש לפעמים כמו סיר מבעבע. ואם אתה שואל מהבחינה פיזית, לא, לא חוששת. לא, יצאנו בזול. לא כואב, יותר לא נוח. פשוט צריך לעזר בקביים בהליכה. מסתדר עם הקפצפים? מה הקשיים ביום-יום? מרחקים ארוכים שאני צריך לעזר בקביים, בבית אני הולך בלי. וכל פעולה של, שדורשת להתכופף או משהו כזה, זה משהו שאני צריך לתכנן. אני צריך לתכנן את הצעדים. אתה תצליח? לירידה? כן, בטח. אוקיי. הלכתי מדע. את באיקון. אני ירידה חדה. הקצב, קצב קשה. כן. אתה צריך ללכת לאט, הכל לאט. בהצלחה, דסי! תודה, ריימונד. שושו, לאבא, לאבא. תמיד צריכים אותך. את יודעת מי אלה? לא. זה צוות שבא לצלם, לעשות כתבה. כן. על הסיפור של אבא. ועל שני החברים שנהרגו. ביי, אבא. ביי. צריך ללכת, ביי. ביי, ביי. אני מתפללת שכמה שיותר מהר, הרגל של אבא תהיה יותר בריאה. ואז מה תעשי איתו? ואז נוכל ללכת לטיולים, וגם הוא יכול, ואז הוא גם יוכל לעלות איתנו בסולמות של הגן משחקים, והוא יוכל לעשות כמעט כל דבר, כמו שהוא היה עושה. הוא יעשה, נכון? כן. בזהירות, בזהירות. בצירוף מקרים טרגי ומצמית, גילה ניב ששני חבריו, סמל עדי כהן, חלל מלחמת לבנון השנייה, ורב סמל ניצן שסלר, חלל חרבות ברזל, קבורים באותו בית עלמין צבאי בחדרה, במרחק מטרים ספורים זה מזה. 17 שנים חלפו, ושורות הקברים מתמלאות בלי הפסק.
הוא היה חייל שלך או שהיה... חבר לפלוגה. היה הסיטואציה הכי מוזרה לי מכל ה... כל הדבר הזה זה זה. כאילו, את מצד אחד, אתה מצד שני. כאילו, עדי וניצן זה... שזה באותו בתלמין, זה... זה לא נתפס בעיניי. בשבעה של ניצן הזכירו הרבה את עדי. וחייבת ללכת לקבר שלו לראות אותו בין. שותפות גורל, כמו שאומרת. אנחנו ארבעה בנים, אז עדי, עד ועדי אחריי. קסם. קסם, קסם. ילד של נתינה, אהבה, אהבת הארץ, אהבת הזולת. אבדה גדולה מאוד. כל אם אתה תגיד על הבן שלה שהוא היה הכי מוצלח, הכי יפה, הכי מקסים, הכי חכם, אבל ניצן זה באמת תופס. היה ברור שהוא קופץ ו... הולך להגן על כפר עזה, וזה היה המילואים הראשונים שלו. כשהוא היה במלחמה, אז חיכינו תמיד לטלפון שלו, למכתב שלו, לביקור שלו. ועכשיו, ברור שהוא חי ונושם בתוך הלב שלנו, אבל הוא תכלס, כבר לא יהיה לי את מי לחבק, כן? הוא חסר, מתגעגעים אליו המון. כמה הייתי רוצה לחבק אותו, עוד חיבוק אחד. עוד נשיקה. אמנם עברו רק שלושה חודשים מאז שהניצה נפל, אבל מרגישה כאילו... כל כך הרבה זמן עבר מאז, כאילו... הקו זמן הוא, הוא מאוד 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 בעייתי. כשאתה אומר ציר הזמן הזה מ-2006 ל-24, שואלים אותך, איך אתה אחרי 17 שנים? מה קורה איתך? אז אני לא יכול להגיד מה קורה איתי. כשאני נמצא באותו מקום עכשיו, אתה לא יכול להגיד לבן אדם שנמצא עכשיו שלושה חודשים שהוא יהיה באותו מקום בעוד 17 שנים. אז... מאוד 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 קשה לגדל ילד מת. אמא שהתפללה שהצער לא ידפוק על דלתה. ואבא שתמיד שמר על קשיחות מתונה ועכשיו הוא שבר כלי שאמור להכיל את החיים שהתפרקו. אלפי סיפורים חסרי סוף שנחתמו בהספדים. עוד בדיוק חודש בין היום הולדת שלו לבין הזמן פטירה. חודש חסר חודש. עצמנו שבועיים וחצי. איפה קבור ניצן? כאן, באלכסון לידי. כשניצן נגבר פה, אז אוהד לא היה פה, וגם ניסים לא היה פה. היה פה עץ בעצם שקרטו אותו. ומאוד שמחתי שניצן הוא בקצה, ויש לידו עץ, ופותרתי לעצמי שעוד יש מקום להכניס עוד חייל משמאלו ומימנו, והרחבה הזאת הולכת ומצטמצמת. עצוב. לפחות ניב נשאר לנו, יש לי את מי לחבק. הבן שלי אהב אותו, ואנחנו גם אוהב אותך, תמיד. לעד. אנחנו משפחה. כן. שלום. שמחה הפתעה? כן? רוצה איך להתגלץ עם הדס? אחד, שתיים, שלוש. התמונה הזאת של... שאני אלמנה צה"ל, היא תמיד קופצת. זה תמיד שם. גם יש לי בן.
המחשבה הזאת גם יכולה להגיע לשם. אמנם זה עוד רחוק, אבל על... האמת לרגע לא חשבתי ש... שהוא יגיע לגיל 18 ולמדינה שהכל טוב בה. אבא, בוא תשחק. אז אני איתכם? כן, אתה אדום. מי מפחד מהדוב הגדול? לא, אני! לא, אני! ואם הוא יבוא? שיבוא! ואם הוא יטרוף? שיטרוף! בואו נראה אתכם! הופה! עכשיו אני אוהבת את זה.